חמלי, חמלי, אוף איזה חום, אני כבר לא יכול לסבול את החום הזה. עוזי, אתה לא שומע? חם לי! אני שומע בעץ, ואני גם יודע שחם לך. אתה אמרת את זה היום לפחות 1,000 פעמים. מה, לך לא חם, עוזי? גם לי חם, אז מה? אתה חושב שזה יעזור אם כל הזמן אני אגיד חם לי, חם לי, אוף, חם לי? עכשיו זה קיץ, ובקיץ חם, אין מה לעשות בעץ. הקיץ הזה יותר מדי ארוך. אני חושב שהקיץ הזה אף פעם לא ייגמר. אל תדאג, לכל קיץ יש סוף. יהיה לך כל כך קר בחורף שאתה תתגעגע לחום הזה של הקיץ. לא נכון, אני בכלל לא צריך את הקיץ הזה. למה? אני דווקא אוהב קיץ. קיץ זה כיף. מה כל כך כיף בקיץ? מה כל כך כיף בקיץ? כן. אתה אוהב גלידה? כן, גלידה אני אוהב. ושלגונים? כן, גם את זה. ובכן, בקיץ אוכלים גלידה. כן. ושלגונים. נכון. ובקיץ יש אבטיחים. כן. ומלונים. ואפרסקים. וענבים. כן. וסברס שאני אוהב. גם אני. ובקיץ הולכים לים. לים. לים? לים. מוכרחים ללכת בקיץ לים? לא מוכרחים, אבל זה נעים. לי זה לא נעים ללכת לים. אני פוחד מהים הגדול. מה יש לפחד מהים הגדול? זה כיף. שלום. שלום דוריאן. סליחה, אולי ראיתם את הכובע שלי? לא ראינו. לא ראינו. זה כבר הכובע השלישי שאני מאבד, ואבא שלי אמר שאם לא אמצא את הכובע אני אשאר בבית. ואתה רוצה להישאר בבית? לא. אז אל תדאג, אתה לא תישאר בבית. אנחנו תכף נמצא לך כובע. עוזי, תביא בבקשה את הסל עם הכובעים. אתה צודק, בץ. דוריאן, תכף נמצא לך כובע. דוריאן, יש לנו כאן כל מיני כובעים. אתה יכול לבחור איזה כובע שתרצה. מה דעתך על הכובע הזה? מה איתך, עוזי? זה כובע של גברת. אני נראה לך כמו גברת? לא, אתה לא נראה לי כמו גברת. פתאום, הוא לא גברת. אז מה דעתך על הכובע הזה? או, זה יופי של כובע, מאוד מתאים לך. בץ, תגיד לי. טבח? לא, אתה לא טבח, אתה דוריאן. נכון, אתה דוריאן, אז רגע אחד, אז אולי הכובע הזה, אך, איזה כובע יפה. מה דעתך על הכובע הזה? או, אתה נראה ממש כמו ליצן. אבל עכשיו לא פורים, יצחקו ממני אם יחבוש היום כובע של ליצן. נכון, דוריאן, לא כל יום פורים. אני חושב שזה הכובע. זה הכובע שיתאים לך, כובע עשוי פרווה. יופי של כובע. אתם רוצים שבחום הזה אני אחבוש כובע של חורף. יהיה לי נורא חם עם הכובע הזה. נכון. אתה צודק, דוריאן. אז מה נעשה? מה נעשה? רגע אחד. זהו, יש לי רעיון. חכה פה ואני אביא לך כובע שיתאים לך בדיוק. חכה פה, אל תזוז. תגיד לי, דוריאן, בשביל מה אתה בכלל צריך כובע? בגלל שבשמש אסור ללכת בלי כובע, אפשר לקבל מכת שמש. מה, אתה יוצא לטיול? לא. אז לאן אתה הולך? אם תנחש, אקח אותך איתי. אז אני אנחש בקלי קלות. תראה לי מה יש לך בתיק. אני לא יכול עד שסידרתי הכל בתוך התיק. אבל תראה לי רק דבר אחד ודי. בסדר. בסדר? כן, מה זה? אני לא רואה. יש לי מגבת. או, מגה, אני יודע, אתה הולך להתקלח. לא. לא? לא. אז תראה לי עוד דבר אחד. טוב. כן. מה זה? אני לא רואה. מה? או, אני רואה עכשיו, כן. אתה הולך לשחק בארגז חול. לא. לא? לא. אז תראה לי עוד דבר אחד ודי. בסדר? בסדר. בסדר. מה תראה לי עכשיו? מה זה? או, אני רואה ענבים, או אני אוהב ענבים, ומישמיש... אתה הולך לפיקניק. לא. לא? אז תראה לי עוד דבר אחד ודי. בסדר, אבל תזכור שזה אחרון. בסדר, אחרון, אחרון ודי. מה זה? אני לא מבין מה זה. מה זה הדבר הזה? מה? אני לא מבין מה זה.
אני יודע. דוריאן, אני הבטחתי לך כובע? הבטחתי לך כובע? כן. אז הנה כובע שעשיתי לך במיוחד מעיתון. אולי אתה רוצה שאני גם אעשה לך בגד ים מעיתון? בגד ים מעיתון? כבר יש לי בגד ים. עכשיו אני יודע, אתה הולך לים. וגם אתה הולך איתי כי ניחשת. אוי, חבל שניחשתי. אני מוכרח לבוא איתך לים? לא, רק אם אתה רוצה. אני רוצה, אבל אני פוחד ללכת לים הגדול. בסדר, אז תבוא איתי בשנה הבאה שכבר לא תפחד. להתראות. להתראות. להתראות, דוריאן. תבלה יפה בים. להתראות. ותגיד. תגיד לים שאני אבוא בשנה הבאה. קיץ, קיץ תיגמר, אוף, חם לי, חם אני בוער. חם למטה, חם למעלה, חם ביום וחם בלילה. חם במצח, חם בגב, חם בבטן, חם באף. חם לי, חם אני בוער, אוף, קיץ, קיץ תיגמר. אין לי כבר כוח לקיץ הזה. עכשיו אני הולך לישון, ואני אישן לי עד סוף הקיץ. לילה טוב. בבקשה, לא להעיר אותי עד החורף. קיץ, קיץ, אל תברח, כמה טוב שחם כל כך. חם למטה, חם למעלה, חם ביום וחם בלילה. חם בבטן, חם בגב, חם במצח, חם באף. כמה טוב שחם כל כך. קיץ, קיץ, אל תברח. קטה, לה, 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 לה. היי, בץ! בץ! מה, כבר הגיע החורף? לא, מה פתאום חורף? אתה לא מרגיש שחם? אז למה הערת אותי? אני ביקשתי לא להעיר אותי עד החורף. סליחה, אני לא ידעתי. לילה טוב. לילה טוב. אוף. מה? אוף. מרוב חום אני אפילו לא יכול להירדם. בץ. מה? אתה יודע למה חם לך כל הזמן? למה? כי כל הזמן אתה חושב על החום. אז על מה עוד אפשר לחשוב בחום הזה? כשחם הכי טוב לחשוב דווקא על דברים קרים. וזה עוזר? בוא ננסה. טוב? כן. מה קר? בבית? לא. לא. כיסא? לא. קרח! נכון! וגם שלג! וגלידה! כן, וקסטה! ו... אוף, חם לי נורא! שלום! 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 אתם יודעים איפה הייתי? איפה? הייתי בים. ואתם יודעים על מי חשבתי כשהייתי בים? על מי? על מי? חשבתי עליכם. ותראו מה הבאתי לכם מהים. מה? תסתכלו. יו, איזה חול יפה עופרי הביא לנו, כן? חול. מה יצא לי מהחול הזה? תכף תראו מה יוצא לנו מהחול הזה. מה? הנה כאן יש לי דבק. ומכחול, ונייר. נו? מה את עושה אבל? מה אני עושה? אני מציירת ציור. ציור? אוף, מה את עושה? אני מציירת ציור. אבל לא רואים כלום, מה זה? למה לא רואים כלום? זה שקוף, בכלל את לא עושה כלום. זאת הפתעה, תכף תראו. מה זה? זה לבן על לבן, אז לא רואים כלום. נכון, אבל תכף תהיה הפתעה גדולה. זה סתם סתם, זה בכלל הציור. אין לכם סבלנות, נכון? לא. אני אף פעם לא ראיתי ציור שקוף, נכון, בץ? גם אתה לא ראית? לא. את רואה? בואי נראה מה היא עושה. לא אדום ולא כחול ולא צהוב, כלום סתם. עד שתיים ושלוש. עופרה! למה את מלכלכת את הציור שלנו? מה את עושה? תראו. מה את עושה? זה לא יפה ככה לזרוק חול על נייר, לא. תכף נראה אם זה לא יפה. טוב. שעה? לא. לא. גליל! וסירה נהדרת! ושמש! וכל זה מחול? יו! כן? אבל אופרה!
חשבתי שתציירי לנו משהו קר, משהו מקרר. את יודעת, אופרה, כל כך חם לי. כן, נכון, בת, גם לי נורא חם. גם לי חם נורא. איזה חום. איזה חום. אתם רוצים משהו קר? כן, כן. כן? אני, אופרה, אני רוצה משהו קר. כמו קרח. ובאיזה טעם אתה רוצה את זה? מה, אפשר בטעם? בוודאי שאפשר בטעם. אז אני רוצה בטעם שוקו. בבקשה. שוקו. איזה יופי. אופרה, אני דווקא אוהבת בטעם חלב. בטעם חלב. אבל תוסיפי קצת סוכר. טוב, אני אוסיף קצת סוכר. כן, שיהיה מתוק. טוב. ואני אוהבת בטעם לימון, ויש לי כאן לימונדה. זהו. ואוזי אוהב בטעם פטל. אדום. נכין לו פטל. פטל? זהו. כל אחד משהו אחר. זהו. מה, אופרה? כן. השוקו שלי כבר קר כמו קרח? עוד לא. קודם צריך לשים הכל בטעם ההקפאה של המקרר ולחכות. עד מתי? עד שהכל יהיה קפוא כמו קרח, ואז כל אחד יקבל את השלגון שלו. עכשיו הבנתי, את מכינה לנו שלגונים, נכון? נכון מאוד, אבל קצת קשה לאכול שלגונים בלי מקלות, אז הכפיות האלה יהיו המקלות של השלגונים שלנו. אחד, שתיים, שלוש, ובפטל. ובפטל. גם אתם יכולים להכין בבית כל אחד את השלגון שלו, נכון? ועכשיו אני לוקחת הכל לתא ההקפאה של המקרר. זה פשוט מאוד להכין שלגונים. נכון. צריך רק גביע של פלסטיק. וכפית. כן. וחלב. ושוקו. ומיץ. וזה הכל. וזה לא עוד הכל. לא? מה עוד צריך? צריך עוד הרבה הרבה סבלנות. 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 למה סבלנות? לחכות עד שהשלגונים שלנו יקפאו כמו קר. נכון. סבלנות. למי יש סבלנות בחום הזה? הנה הגיע הקיץ. בחורף היה זיו שואל, מתי כבר יבוא הקיץ? מתי יהיה חם ונלך לים? מתי נאכל גלידה ונלבש מכנסיים קצרים? מתי ננעל סנדלים ונחבוש כובע לראש? פעמים רבות שאל זיו את השאלות האלו. נו, מתי כבר יבוא הקיץ? אבא הסביר לו, בקרוב יסתלק החורף, יתפזרו העננים, השמש תחמם, ואז יבוא הקיץ. בוקר אחד התעורר זיו, והנה השמיים בהירים, אין עננים. אבא, אמא, קרא זיו בשמחה, הקיץ בא, בואו נלך לים. לא, אמר אבא, זה רק יום שמש יפה, אבל עוד חורף בחוץ וקר. זיו יצא החוצה, ובאמת היה קר בחוץ. אי אפשר עוד לנעול סנדלים וללבוש מכנסיים קצרים. החורף היה כל כך ארוך, וזיו חשש כי לעולם הוא לא ייגמר. אבל סוף סוף חדל הגשם. שוב לא היה קר, הפרחים פרחו, השמיים היו תחולים, ובחנות כבר מכרו גלידה. אבא, אמא, קרא זיו בשמחה, הקיץ בא, נלך לים. עוד לא, אמר אבא, זהו האביב. רק אחרי האביב יגיע תורו של הקיץ. לרגע לא היה זיו בטוח אם הקיץ יבוא אי פעם. אבל לבסוף הוא הגיע. אמא הורידה מן הארון את בגדי הקיץ. מכנסיים קצרים, חולצות קלות, סנדלים, כובעים, בגדי ים. בצידי הדרכים היו ערימות של אבטיחים מתוקים. גם ענבים היו משמשים. אפשר היה להתרחץ בים ולשחק בים ולשחק בחול. שמח זיו שבא הקיץ. אכל אבטיחים, שתה מיץ ענבים, שיחק בחול, התרחץ בים. התחיל פתאום להתגעגע לחורף. מתי כבר יבוא החורף? שאל. מתי ירד גשם ונאכל תפוזים וגם מנדרינות?
כאשר יגמר הקיץ, ענה אבא. אז יתעננו השמיים, יהיה קר בחוץ, ירד גשם, ננעל מגפיים, נלבש מעיל, וגם נאכל תפוזים ומנדרים. בוקר אחד התעורר זיו, והנה, בשמיים עננים. אבא, אמא, קרא בשמחה, החורף הגיע. עוד לא, אמר אבא, אלה הם עננים קלים, הם יתפזרו עוד מעט, ושוב יהיה חם. אז מתי יבוא החורף? שאל זיו. אחרי הקיץ יבוא הסתיו, הסביר אבא. ואחרי הסתיו יבוא החורף. וזה יהיה בקרוב? שאל זיו. בעוד כמה שבועות, ענה אבא. זיו מצטער, הוא מתגעגע לגשם, למגפיים, לתפוזים. וכאשר יבוא החורף, מה יהיה אז? כמובן, כשיבוא החורף, יתגעגע זיו שוב לקיץ. ככה זה. זהו, הים שלנו מוכן. איזה יופי. בת, תראה איזה יופי של ים יש לנו. אני לא רוצה לראות, אני מפחד מהים הגדול. מה? אבל זה בכלל לא ים גדול, זה ים קטן, תסתכל. אתם בטוחים שהים הזה לא יגדל? אני בטוחה שהוא לא יגדל. טוב, ים כזה אני דווקא אוהב. אז אתה נשאר איתנו? נשאר. טוב מאוד, אז עכשיו תעזרו לי בבקשה. טוב. היי, בץ, לאן אתה הולך? היי, בץ, אתה אמרת שאתה לא מפחד מהים הקטן, מה? לאן הוא הולך? לא יודע, אופ. או, איזה כובע יפה. הכובע הזה מאוד מתאים לך, בץ. אני אף פעם לא הולך לים בלי כובע. עכשיו תעזרו לי בבקשה. בואו ונשים כל דבר במקום הנכון. איפה נשים את סוכת המציל? במים או על החוף? על החוף. או על החוף. על החוף, נכון. והנה סירה. איפה נשים את הסירה? במים או על החוף? סירות שטות במים, עוזי. נכון, סירות שטות במים. יש לנו עוד סירה. ועוד סירה. כמה סירות. עם משוטים. כן. ואיפה נשים את פח האשפה הזה? במים או על החוף? על החוף. על החוף. ואת השמשיות איפה נשים? במים או על החוף? על החוף. גם על החוף. גם. נכון. זה צבעים. ואת כיסאות הנוח? מתחת לשמשיות, על החוף. על החוף, שיהיה לאנשים נוח. וצל. והנה דייג, והדייג מחזיק חכה. איפה נשים את הדייג? במים או על החוף? אין לו בגד ים, אז על החוף. נכון. נכון מאוד, בץ. ואיפה נשים את החכה, עוזה? את החכה בטח שבתוך המים, כי יש שם דגים. ועכשיו, תגידו לי בבקשה, איפה נשים את בץ שלנו? מה? במים או על החוף? את בץ? נשים אותו בתוך המים. מה, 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 מה פתאום? אני לא נכנס לתוך המים. מה, אבל אתה אמרת שאתה לא מפחד מהים הקטן. לא, עכשיו אני רוצה רק לים הגדול. אבץ, אתה רוצה ללכת רק לים הגדול? כן, כן. טוב, אז אני רוצה לבוא איתך. בסדר, אבל בלי כובע אני לא לוקח אותך. טוב, אז חכו לי רגע. בלי כובע היא עלולה לך. מה, היא רוצה לקבל מכת שמש? נכון. לא, אני איזהר. צריך ללכת. אוי, תדרי לי אופרה. איזה כובע נפלא. יפה? יפה יפייה עוזה. טוב, אז להתראות עוזי. להתראות, אנחנו הולכים לים, בוא. להתראות עוזה. מה? בת, אתה לא בא איתי לים? ודאי שאני בא. נו, אז למה אתה מחכה? אני מחכה לשנה הבאה. אהה, אז גם את השלגון שלך אתה תקבל בשנה הבאה. נכון. שלגון? איזה שלגון? אתה לא זוכר שעשינו שלגונים בכל מיני טעמים? שלגונים, שלגונים, לגדולים ולקטנים. יו, שלגונים! גם אני רוצה שלגון, אני רוצה... אפשר לקבל שלגון? שלגונים, שלגונים, לגדולים ולקטנים. שוקולד בננה, תות לימון, לבריאות ולתאבון. שוקולד בננה, תות לימון, לבריאות ולתאבון. שוקולד בננה, מיץ לימון, לבריאות ולתאבון. שוקולד בננה, תות לימון, לבריאות ולתאבון. מתי עיניו יבשיל בקרם הרחוק? מתי נדהר בשביל ונתגלגל מצחוק? בקיץ, בקיץ, אחינו הקטן. בקיץ, בקיץ.
הקיץ כמובן. מתי אל חוף הים נרד היחפים ונאסוף שם 2,000 צדפים? בקיץ, בקיץ, אחינו הקטן, בקיץ, בקיץ כמובן. מתי מלוא הסל נקטוף התאנים? מתי נעיף אל על חמון נפיפונים? בקיץ, בקיץ, אחינו הקטן, בקיץ, בקיץ כמובן. על כן אימנו כאן בצל עצי תמר, אחינו הקטן צוחק צוחק ושר. בקיץ, בקיץ, אחינו הקטן, בקיץ, בקיץ כמובן. שלום! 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 שלום חברים שלי, אתם חושבים שרק בץ פוחד מהים הגדול? ושרק בץ לא יודע לשחות? אני מכיר עוד מישהו שפוחד מהים הגדול ושלא יודע לשחות. אתם יודעים מי זה? זה אני. בשביל מה בכלל אני צריך לדעת לשחות? מה, אני דג? פרפרים לא יודעים לשחות, ודגים לא יודעים לעוף. וזה דווקא מזל שאני פרפר, במיוחד בקיץ. אתם יודעים למה? בגלל הכנפיים. כשחם לי, אני מנפנף לי בכנפיים, ועושה לעצמי רוח, ולא אכפת לי שחם. מה אתם עושים כשחם לכם בקיץ? בטח אוכלים שרגונים. אז בתיאבון לכם. להתראות חברים שלי.